אין צורך כי תזכיר במפורש את שמו של האיש שבגנותו אתה מספר, כדי שהדבר ייחשב כלשון הרע. אם השומע יכול להבחין מתוך סיפור הדברים במי מדובר, הרי שעברת על איסור לשון הרע. ייזהר מלחכות את קולו של זה שאתה מדבר עליו או את תנועותיו, כי גם זה יכול לגלות את זהותו. בכלל, הטוב ביותר הוא להימנע לגמרי מדברי גנאי, גם אם לפעמים נדמה לך שזהותו של אותו אדם אינה ידועה לשומעים, וגם כשאתה משמיט פרטים שעלולים לזהותו, בכל זאת ייתכן שאתה טועה בהערכתך. למשל, אני לא רוצה להזכיר שמות, אך שמו מתחרז עם שריד. רק אדם אחד שאנחנו מכירים מסוגל לעשות מעשה כזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.